להפוך ידיים, להפוך ידיים, יופי. אני רוצה שתהפוך ידיים איך שאתה עושה. להפוך ידיים כל החצי הסרט. שלוש, ארבע, להפוך ידיים. להפוך, להפוך. שלוש, שניות, אחת. אחת, שתיים, שלוש. עוד פעם, עוד פעם. אני רוצה שתהפוך ידיים על ההתחלה ולעשות עיגול על פני המים. להפוך ידיים, להפוך, להפוך ידיים, תראה. יופי, זה כבר היה הרבה יותר טוב. טוב, אני לא מתקדם על עצמם, אני אעבור. תראה למעלה, להפוך ידיים, להפוך ידיים, יאיר. יופי, יאיר! יפה מאוד. יפה. עכשיו בכלל? לא. עכשיו תתגרוש